لين في الباب في السرعين لمن كيف هو تخدم كامل خلاش مسيح الشنا زي مكاري התרבות הישראלית כזאת מה המגמה הרוחנית הפנימית של מדינת ישראל הפרק השני על הפרק איך איך כן התסבוכת הפוליטית מנבאים אל הדבר הזה. מאמר שלישי, מאחר כותלין, נצח ישראל. מאמר הרביעי, תשובת האמונה השלמה, איך מחזירים בתשובה כל עם ישראל, תשובה על ידי אמונה שלמה. ומכאן למאמר החדשי, יסוד, הנושא, שמירת הלשון. זה מתאים לימים אלה. הספר הזה, כבר אמרנו כמה פעמים, מסילת ישרים של מדינת ישראל. אמנם אז עוד הייתה קיימת מדינת ישראל, המאמר הזה תש"ה, אבל תמיד, כמו שהשם מסתכל על התורה וברא את העולם, קודם צריך תורת המדינה, כדי שידע איך להקים מדינה. הקדמה, יחס לתקשורת, לעיתונים. בתור ידיד קרוב לרב ישראל חבס למטה, המייסד העורך והמול של השבוע ליסוד, שבוע דתי חרדי ז"ל, מלפני מלחמת, לפני המלחמה הקודמת, מלחמת עולם הראשונה, מתוך שותפות במגמת קודשו, מזכות הרבים בעבודת הספרות למען התורה והארץ, ישראל ברכותם ותחיית אמיתתם. כלומר, זה עיתון טוב, אמיתי, עם המגמה עליונה, התורה, הארץ, אהבת ישראל, תחיית האומה, באמת, יכול להיות השקפה לא נכונה. בתור מי שאחר כך עמד על חבלי לידתו ולערכתו של השבועון היסוד ומחברו מאז על אותה נימה מיוחדת של אשרות ותמימות של יראת שמיים שהושמה ביסודו ושהוא מוסיף בשדה העיתונות של עדות הנאמנה להשם ולתורתו. אני הייתי כקרוב לחבלי הלידה של העיתון הזה. עריכתו, והוא מיוחד בזה, לא כמו עיתון מלא לכלוך, מיישרות, לימוד, יראת שמיים, ועל ידי זה הוא גם משפיע על שאר העיתונים, כי הם רוצים להתחרות. ואיננו מוכרח עכשיו, בייחוד בימי הרחמים והתחננים, כי זה ערב סוכות, הסליחה בתשובה, כנראה כתב לפני ערב סוכות, מוסד הנוסף. לכל הסגיר ורחמים תחנים דבוני וליסוד, ואני ידוע את מושכי איתנו וחובלי ציבוריותנו. חובל, רבה חובל. אני חייב להזכיר לדברי ביקורת,
אבל כמובן, מצוות תוכחה, צריך לדעת איך מוכיחים, ברור. מה אני רוצה להזכיר לסליחה ולתשובות? לבקש סליחה ולעשות תשובות. זה גם מתאים לימים אלה שיש ויכוחים באומה. נזכור מה, כי בימי סליחה ותשובה אני עומדים. כלומר, זה התחרסם ערב סוכות, אבל זה נכתב עשרת ימי תשובה, או בחודש אלול, לא יודע, לא משנה. וכמה הקפידה התורה על הונאת דברים שהיא קשה מהונאת ממון. ככה כתוב את המור, הונאת דברים, זה הכוונה להליף. הרב מדילג פסקה? אולי. כולכם חוסו על עצמכם, נעל עצמכם. ולאינו כולנו על אפשרים על אמותכם, על כבוד התורה ויהדות הנאמנה, על כבוד השם כבר, ועם סגולתו וארץ חדלתו, הפסיקו את הזלזולים ואת העלבונות האישיים, ההדדיים, שעלו כספחת קבועה במחננו עד לבי נסוף. גם העיתון הזה, שביסודו הוא היה מלא תמימות, ישרות, גם הוא נסחק. זלזולים, ספחת, צרעת, עד בלי לנסוע, זה בלתי נסבל. גם לך זה בלתי נסבל, אבל עכשיו, זה עובר כל הגבולות. ולכן, חוסו על עצמכם, ולנו, מי שעוסק בזלזולים, הוא מזיק לעצמו, הוא מזיק לאומה, הוא מזיק לכבוד התורה ביהדות הנאמנה. הוא מזיק לכבוד השם יתברך. הוא מזיק לעם סגולה, הוא מזיק לארץ ישראל. נזכור לה. כי מימי השיחות התשובה נומדים. כן. מה הם עשו? זלזולים, עלבונות. על מי? כל קבוצה, קבוצה אחרת. כמו היום, מה? יש ויכוח והאומה, ואלה מבזים את אלה, אלה מבזים את אלה. הוא חי בישיבה, הוא לא יודע מה קורה בעולם. אתה יותר ככה. מעליבים. אין לו עלבונות, לא יודע אין לו עלבונות. עד היום. קשה מהונאת ממון, במציאות הזאת המודלת. כי הונאת ממון, זאת אומרת, אני מרמה בזה. אני מוכר עוד את הכוס הזה, מסר השקלים, הוא שמר 5 שקלים. ההונאת ממון, יש לה השבה, אבל הונאת דברים. העלבת אותו ולכל אומה. אז מה תעשה עכשיו? תגיד לכל אומה, אומה יקרה. והכתב, שהוא משמש לזה, אם זה לא רק הונאת דברים, אלא הונאת כתוב, הרבה יותר חמור. דיבור אמר דיבור, דב דב נמחק. אבל פה זה כתוב. הכתב שהוא משמש לזה, להונאת דברים, שהוא נפוץ ומפורסם למחקים וחקוק וכבוד, לתמיד. אם אתה כותב הונאת דברים, זה נפוץ. כולם שומעים. הוא מפורסם במרחקים, בערים אחרות, במדינות אחרות. וחקוק וכבוד, תמיד זה כתוב, כתוב, כתוב. אחד מלכלך ברדיו, מלכלך, מלכלך גם הימין. כמה קשה הוא מלשון הרע שבדיבור. לשון הרע בכתיבה, יותר חמור. וכמה נוחה הוא מזוהם, הוא ארס. הרס וחורבן המתפשט בו מתוך חיציה של הלשון הרעה. כמה זה מרעיל, כמה זה מקלקל, כמה זה הורס. חיצים, זה כמו חץ, אדם יורה חץ, רוץ לעצור את החץ. החמורה ככפירה,
ככה כדי בגמרא, ערכים תקרא בזה. לשון הרע. חמורה יותר, נקירה. וגם, אמורה, גדולה לשון הרע, גדולה לשון הרע. נשפרו דמים בוזר, גדולה היורה, פסוק משנה, כמתלהלה. הוא מתלהל, זה בדיחות, לא. הוא יורך חיסים, הוא אמר, משחק אני, לא, באמת, לא התכוונתי להיות זה. לא נכון. לשם תומה, לשם שמיים אני מתכוון ועושה. כל מי שמלכלך אחרים, הוא מתכוון לשם שמיים. כבר היית בן אדם שמלכלך אחרים. והוא אומר, לא, אני לא עושה לשם שמיים, אני עושה בשבילי. אבל זה לא מציאותי, תמיד יותר זה לשם שמיים. מלחמת מצווה אני לוחם בזה. הרבה, הנה אני מוכרח ובחוליה בזה יותר ויותר. אני לא מדבר מספיק לשון הרע, צריך לדבר עוד יותר לשון הרע. למען השם ולמען התורה והמצווה. וכך נאמר, בדברים בין המסורים ללב, יראה את הבדוקים. מה זה דברים מסורים ללב? אתה יכול לרמות בן אדם אחר, אתה לא יכול לרמות הקדוש ברוך הוא, בסורים יודע בדיוק למה אתה עושה את זה. הרי גדול ירק המלוקר. הוא כבר העיר. גון ישראל, הנציב זצ"ל, מבטיחת פירושו. אתם שמים לב שזה מאמר קל להבין. נכון. תלוי, למי הוא כותב. גם הרב קוק כותב מאמרים. צריך 10 שעות להבין שורה אחת. יש מאמרים. רץ. תלוי למי הוא כתב, כתב לעיתון, כתב לרח חרב, תלוי למי הוא כתב. ותסתכלו לקרות, שקרות, מסובכות, מסובכות, פשוטות. אני מבקש, תחזרו את איך שם על היקב, אני לא מאמין. יום אחד למדתי, אמר של הרב קוק במאמר הרגיעה, כל אחד מסתכל לי מעל הכתף. אמרתי, מה אמרת הרבה? הוא אומר לי, אני מבין איזה מין פלא. הוא מבין את הרב קוק. ודאי, יש גם מאמר בזה. בלשון, בתוכן פשוט. זה פשוט, נו. אל תדברו לשון הרע, נראה לי לך פסוק ירוצים. סיכמתי כל המאמר. זהו. וכבר הרבה ישראל, בראשון, במדבר הסבר ראשית, וכן, רבי שמואל מצל בספר הילדה והשגחה שעל פי דברי קודש קדושים הגר"א זצ"ל. רבי שמואל מצל ערך ספר אמונה והשגחה, אפשר לקנות בחביות, שעלי דברי מוסר על פי הגאון מווילנה. גם הספר אבן שלמה אותו דבר. על החומר האיום של עניין חומר חומרה, האיום של עניין השערה ושנאת רינם, זה בא ביחד, השערה ושנאת רינם. אם אני לא שונא בן אדם, חינם, זה לא על השערה. לא רק בן אדם חדרו, אלא גם וביותר לחיי הציבור של כל ישראל. טוב, אני לא מדבר לשון הרע על פלוני, אני מדבר לשון הרע על החרדים. על החילונים, על השמאלנים, על המתנגדים, על הרפורמה, על אלה, על קבוצה שלמה. זה יותר חמור, יש לו חשבון, נכון, בזרעים. אמרת לשון הרע, מתנגדי לרפורמה? 1,000,000 עבירות לשון הרע. במילה אחת. אמרת את זה בעיתון, כמה קוראים? את העיתון הזה, 1,000,000 אנשים? 1,000,000,000 לשון הרע. חשבון מתמטי של הרב יצחקים. חיי הזימור כל ישראל, בקריאתו, בשם השם.
בתורה, ובדינו את חברו, ודרכה, בגודה, ובדרש על יסודו, שלפי דעתו הם אינם מגונים, שהוא צדוקי בדינו. כלומר, בזמן בית שני. מה? למה כל השנאה הזו? לא הבינו? מה קורה? לא! נגד צדוקי במין מותר ללחם. אבל הבן אדם הזה הוא לא צדוקי במין. לא, אני חושב שהוא צדוקי במין. למה? כי הוא לא... הוא לא... דעתו, דעתי, ברחב, הנבותיו, לפי דעתו אין המגונים. כל מי שהולך בדרך אחרת ממני, הוא צדוקי במין. הנציב, ואני גם הנציב בתשובות משיב דבר, אולי תשובה מן, אני לא חושב, אני מקווה. מ"ד? מה? א' מ"ד? מ"ד, לא מ"ם אלא מ"ד, א' מ"ד. גם הוא אומר שם. אז בספר, אז כתוב לשנה רק כשופר דמים. אז בהקדמה לתורה, הוא אומר זה מליצה. אבל שם הוא אומר זה לא מליצה. שפרו דמים ממש. הרי הוא מין. אז כל מי שלא חושב כמוני, הוא מין, הוא צדוקי במין. אז מותה הוא מצווה, ולחסל אותה, אותו, בדיבורים. ואין שם בזה. מתוך ריתך דאורייתא. ריתך דאורייתא זה טוב. אבל צריך לשלוט על ריתך דאורייתא. התלהבות דקדושה הזו, זה טוב התלהבות דקדושה, אבל היא יכולה להעביר את האדם על דעתו. אלא נמשך ושותם, הוא לא סמן לב, ושותם ירוצתו להרבות חילול השם, בשמחת משפטין על ידי אחים היותר רחוקים. הרחוקים. החילונים, רואים איך הדתיים, מקסרים אחד את השני, משבשבים אליהם בהנאה, ואומרים, אתם רואים מה הם שווים, האנשים האלה. ולהכות לרסיסים, לפורר, לפורק, את המחנה הפנימי של בית ישראל. מה זה המחנה הפנימי? אנשים ירא שמיים. חסידים, מתנגדים, לאומיים, דתיים, כל מיני גוונים. אתה מפורר אותם. כל הגורמים והאמתלאות, סיבות, תירוצים, אמתלאות זה תירוצים, סיבות, אינם מכבים על חרפת הקביעות הזאת של חוכמות העקיצות. אין תירוצים. חרפת הקביעות, גם אם זה לא קבוע, זה חמור. לא קבוע. אין אדם צדיק בארץ אשר אותו בחטא, אבל זה נעשה, דבר קרוב. הזלזולים והעלבונות האישיים, יכול להיות מחלוקת מת שיטות. כלומר, השיטה הזאת, לדעתי, היא חורבן. נכון. מהבוקר בדיוק, טלפן לך, מה אפשר לחשוב על מתנגדי הרפורמה, בלה בלה בלה. אמרתי, הם חושבים שמה שהם עושים, עושים זה טוב. הוא אומר לי, אז זה טוב? אמרתי, לא, זה לא טוב. אז זה לא טוב. לא, זה לא טוב. אז הם עושים דבר לא טוב. נכון. אבל שאלתי אותך, מה אפשר לטוב? הם חושבים שזה טוב, זה לא טוב. לקח המון זמן להסביר שיכול להיות דבר שאני חושב שהוא לא טוב, אבל הוא חושב שזה טוב. ובסוף הבין את הרעיון העמוק הזה. אם כן, זלזולים, עלבונות אישיים, המפורשים והמוקפים, ישר או בערמומיות, כלפי אנשי תורה ויראה. כי לטעון חבצלת, לטעון אנשים ירא שמיים,
חילונים לא קוראים. אנשים ירי שמיים, מקסרים אחד את השני. שרצון נעם כולם מרובה לכיוון קודש השם. כולם רוצים לעשות טוב. המתנגדים החסידים, החסידים האלה והחסידים האלה, מתנגדים אלה, הלאומי דתי הזה, הלאומי דתי הזה. קיום אמונה, תורה ומצוות ומניין בית ישראל כל שעוד ובכל, כל עוד ובכל לא. לכל אחד, יש אותה כוונה. לעשות קידוש השם, לחזק את האמונה, לחזק את התורה, את המצוות, בכל ובכל. ואם לפי דעת מי מאיתנו יש משגה וקלקול באיזה מדרכים ותכסיסים של חברות, אם הוא חושב שחברות טועה, יכול להיות שהוא טועה. ובגם ודאי מותר לו לחשוב שחברות טועה. יש משגה, הוא טועה וקלקול, נזק באיזה מדרכים ותכסיסים של חברות. להשגת אותם המאוויים הקדושים המשותפים לכולנו. כלומר, לכולנו, אותה מטרה. אבל יש מחלוקת לגבי דרכים. בינינו, בין החילונים, יש מחלוקת למה המטרה. בין כל הדתיים יש מחלוקת, לא במטרה, אלא באמצעים. כמובן, גם החילונים בנשמתם זה אותה מטרה. אבל בפועל, הם אומרים מטרות אחרות. אבל פה זה אנשים ירי שמיים. זה מחלוקת בדרך. הלא יש מקום לדרוש ולתבור. אם אתה חושב שהוא טועה, תתווכח איתו. תקשקו שוב. תדרוש, תתבע. להעיר, להוכיח, כהוגן ובמרץ. לא מדובר פה על החלה. אתה חושב שהוא טועה. תתווכח, תסביר שהוא טועה, אבל לא בשנאה, ולא בביזוי חס ושלום, לא בעונה הדברים, אלבון, ולא לשון הרע בשנאת חינם, השם ישמרנו, ולא בקביעות איומה כזאת, להרוס את היסוד ולעכב את המישור, את היסוד, כי זה שם העיתון, היסוד, זה עיתון היסוד. ושכחתם מה זה היסוד, שהיסוד זה אהבת ישראל. התעודדות. מה הכוונה לעכב את המישור? זה פסוק, והיה עקב למישור. אז הם היה עקב למישור, עקב עקום למישור, והם עושים את המישור לעקום. התעודדות, התאגדות. של כוחות חדשים, ואם מפלגתיות יכולה להיות לברכה או לתועלת למצב היהדות. כלומר, אנחנו נתארגן, אנחנו נארגן בקבוצה חדשה, לא מפלגתית, להציל את האומה. ויפה למה לא, בסדר גמור, אבל לברכה או לתועלת למצב היהדות, אבל בשביל להקים תור והריסה, כלפי הכוחות החיוביים הגיימים נקבר. אתה רוצה להקים ארגון חדש, בבקשה, תרקים. אבל אל תלך לך אחרים, כמו שאמר רב ישראל סלנטה. אתה חושב שיותר טוב מאחרים, והם שפילים. אל תחפור לו בור, תבנה לך הר. אני יותר טוב, אני מוכיח שאני יותר טוב, בבקשה. אבל אל תגיד, הם לא טובים. ולשלול מה שהם עושים ומה שהם עשו. כלפי הכוחות החיוביים הקיימים מכבר, כל הכוחות הם חיוביים, כמו שאימוץ העמדה של אלה הכוחות הברוכים וקבועים ועומדים לנו מאחרת עבודת הקודש של התורה והארץ, לא ייקון. ביחד שיתכם ותוקבנים. גם הכוחות שכבר קיימים. אתה רוצה להקים חדש, אל תלך לך לישן. אתה רוצה לחזק משהו בישן, מעולה. אבל לא על איזה יש להם ללך לך אחרים.
אלא ביחד. לא ביחס ידחי ותוקפנות, דוחה על הסף, מבזה, מתקיב. אלא ביחס של חיבה וסבר פנים יפות. אנחנו לא מסכימים, אבל אנחנו חברים. והדדיות פנימית של הכוחות החדשים. גם הכוחות החדשים, יחס טוב, מפלגה חדשה, או לא מפלגה, ארגון, שלומי אמוני התורה ויראה בישראל. כל האנשים, ירא שמיים, להיות חברים הבאים לשכלל ולבצר את כוח היהדות בארץ אחלתנו. רגע, והדתיים והחילונים, הם לא צריכים להיות חברים? בוודאי, צריך, כולם צריכים להיות חברים. אבל כרגע זה מה שעומד על הפרק. כלומר, מה שאנחנו לא מאוחדים זה עצוב מאוד, ומה שהיהודים ירא שמיים לא מאוחדים זה עצוב בריבוע. אם כל הדתיים היו מאוחדים, או כמה יכלו לעשות במדינה הזאת? כל המפלגות הדתיות יכלו לפעול רבות. אבל כמובן, יש לו אחר כך מאמר ששכחתי את הכותרת. גם דיברו על מפלגה דתית מאוחדת. כל הדתיים מפלגה אחת. אז הוא שאל אותו אם זה טוב. הוא אמר, תלוי. היא המטרה הטובה, משם שמיים, וכו' וכו'. ודאי זה טוב. אבל מה הכוונה? שכל כל מפלגה רק חושבת על עצמה, והיא משתמשת באחרים לתועלת עצמה. אבל לא טוב. זה יתפוצץ, הדבר הזה. שכחתי איזה דבר. יש מאמר אחר, אצלי עמוד כ"ה בדלת. עמדתנו ועקרונותיה לרשימה מאוחדת בבחירות הציבוריות להנהגת מדינתנו, למרות כולם מדברים. אז זו הרשימה, רשימתנו המאוחדת של כל הדתיים. אולי זה המאמר המשל, אני לא מוצא משל. גם המאמר, היי יום הדיקה גרים, עמוד ראש למדבר, קצת מדבר על זה. וזה לא מה שחיפשת. אבל הבנו את העיקרון. יש גם מאמר אור לנתיבותינו קופעין, גם על הבחירות בכנסת. טוב, נחזור לעניינים. הרבו חיוב ומעטו שלילה. אפשר לשלול, אני לא מסכים, אבל יש גם מה שאני מסכים. מה שאנחנו מסכימים בינינו, אולי נערוך יותר גדול ממה שאנחנו לא מסכימים. מה שלא מסכימים, בבקשה, איך הוא אומר? אפשר לדרוש, אפשר לשלול, אפשר לדרוש ולתבוע, להעיר או להוכיח, אבל לא להתבלבל. הוסיפו אהבה, ובטלו שנאה, ואיש את רעת רעהו, אל תחשוב, זכריה ח' י"ז. בית שני, שאלו את הנביא זכריה,
זה פסוק להמשיך את הצום הרביעי והחמישי, השביעי והעשירי. הרביעי זה בשר המתאבק, החמישי והרביעי זה 17 בתמוז, החמישי זה 9 באב, השביעי צום גדליה, העשירי 10 בתמוז. הוא אומר כן, זה גאולה. אבל זה לא נראה הגיוני, איך נצליח. טוב, הקדוש ברוך הוא, אם האויבים נסדר. אבל אתם, איש יתרעתכם, זה מה שתלוי בכם. אם זה ילך, הכל יסתדר. אבל זה לא הלך, כידוע. בקדושת חיוביות האהבה, אהבה זה דבר קדוש, לא, חיובי, שמתוך גודל האמונה, בתוך מחננו פנימה, הרבה אמונה, הרבה אהבה, מחנה הפנימי. פנימי, ירא שמיים. יתגלה אור החיוב, להדגיש את החיוב, לבית את השלילה, אהבה ואמונה. מתוך מחנה הפנימי, כשתהיה אהבה ואחדות בין כל הדתיים, יתגלה על כל נאות יעקב ובכל חדרים את ישראל, לכל חלקיו וצלליו. אז החילונים ידעו מזה. אבל הם רואים שהדתיים רבים מהבוקר עד הערב, אז מה אתה רוצה שיגידו? וכדבר אור הפלאים והקודש ועל שם טוב, זל בפאר ישרים ובגלל זה נסתרות. על ציווי את הרבה שאף היא תוציא גם מן הכפירה. גם מן הכפירה. הפתגם, אהבה ואמונה. מתוך אהבה, יאמרו לך, כל הדתיים אוהבים אחד את השני, יגידו, איזה שיטה טובה ויקרה, מרבה אהבה, בוא, נתעניין בזה. אבל מסכת יומא, דף ב, איך ידע מחילול השם? אדם, הוא לומד תורה, אבל אין דיבור בנחת. ואין מה שעומד עלו בבינה, מה עבודות אורון? ראו זה של המטורה. כמה מעשיו מקולקלים, כמה דרכיו מכוערים. אוי לו לבי של מהתורה, אוי לו לבי של מהתורה, אוי לו לבי של מהתורה, ראו זה. נמצא שם שם להתחלל. אבל מי שעושה את התורה, ודיברו בנחת, ומה שעומד בבינה, מה עבודות אורון? אשרים של התורה, אשרי אביב של התורה, אשרי עובדו, הוא זה של התורה. כמה מעשיו נעים, דרכיו מתוקנים. וזה השם שם הם מתקדמים. אתה רואה? אל תעשה לי תיאוריות שהפסוק הזה נכון. הנה, שורה תחתונה. תראה את התוצאות. ואם קשה ולא נוחה, יהיה התפייסות והסליחה. הרי הוא אומר בהתחלה, לסליחה ולשובה. קשה לבקש סליחה. יש מחסומים פסיכולוגיים לומר סליחה, סליחה, סליחה. גם להתפייס זה לא פשוט. ארון, אוהב שלום, אוהב שלום. היה רואה שאנשים ברוגז. עמל, עמל, עמל שהתבייסו. ובין איש לאשתו. איזה מתח בין הרוגז, אנשים. עמל אינסופי לפייס ביניהם, בקושים הזרחים, כל יום מדברים איתי בטלפון, דברים כאלה, מתח ביניהם של אשתו, מה עושים את זה, לפעמים גירושים, לא מצליחים להתבייס, לא מצליחים לומר חדשים, סליחה, אני חמור. בגמרא, בגמרא. אם חבר שלך אומר אתה חמור, כך הוא קף סימן גם. לא, אני צודק. זה לא קל. בקשתה והחלטתה בין אחד לחברו. קשה לבקש להתפסות, להחליט להתפייס, להחליט לבקש סליחה. גם בין אנשים חשובים בתורה ברוכה ומעשים בצורכי ציבור. גם אנשים עובדי תורה, ותלמידי חכמים, ומנהיגים ציבוריים.
קשה להם, כי יש גאווה, וזה, אני, יודעים שזה קשה. טוב, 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 להתפוס את האזילה, והגענו להבא. אז מה שהיה היה, מעכשיו מפסיקים לריב. מכאן ולבא, עם החרטה. מה? איזה מחסומים פסיכולוגיים יש לגאווה? אני צודק. אדם קשה לו לא אמר לחברו, סליחה טעיתי. זה מחסום פסיכולוגי של גאווה, נכון. עם החרטה עצר בבושה הפנימית. בפנים, חרטה עצר בבושה. בחוץ, מעכשיו לא רבים. שבוודאי ישנם על חילופי הדברים שעברו, ודאי אתה מצטער על השם. אחד שלחתי על בוקר, איך קוראים לזה, יוטיוב של דקה. רואים בן אדם, עומד על יד, לא יודע, ברחוב, בחנות, מתקרב מישהו, אומר, אתה בעד הרפורמה או נגד? אני נגד, אני בעד, בוא, נתחבק. חבקי, הנה, מתנה. נותן לו בקבוק יין. בשוקולה. אתה בעד הזה? אני בעד. אני נגד. אבל בוא נתחבק. מה זה? הנה. כל אחד מה שהוא אומר, הוא אומר שהוא להפך. הוא מתחבק. סוף אחד אומר, אני לא בעד, אני לא נגד. אז יש לו דגל. זה כתוב. לא זוכר. אהבת ישראל. אז נהיה בעד אהבת ישראל. סיכם, בסרט של דקה, דיבורים שלי של שני. מסקנה, שום מסקנה. אז מגענו להבאה, עם החרטה הזאת. שבוודאי יש על החיוב לדעות. בוודאי אדם מתחרט על משהו. ובשכיחת הבנות הראשונים, די, די. תשכח מה שהוא אמר, תמחוק. איך אומרים בעברית? שחרר, שחרר. כמו שאנו מבקשים, הקדוש ברוך הוא. גם זה אומרים, תראה, ההורים שלי ככה, ובת זוג שלי ככה, אני חייב לסלוח. אתה לא חייב לסלוח. אבל גם הקדוש ברוך הוא לא חייב לסלוח. אז אם אתה תסלח, תסלח על הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, כל המעביר על מידות האב, מעבירים לו את כל שעה. מה זה מעביר על מידותיו? על פי המידות, על הסדר, היושר, האמת. אני לא חייב לסלוח ככה. יאללה, מעביר. ובהפך, ממילדת הרלי לב, שעברתם שמרה נצח, כדברי רבם בהלכות תשובה. הרלי הגויים, הם שומרים שנאה לנצח. נשוב כולנו אל היסוד, המאמר אל היסוד. אגב, המאמר הזה נתפס גם בקרב א', גם בקרב ב'. כנראה טעות העריכה, טעות מן השמיים. כי זה היסוד, אז צריך להיות גם קרב ב'. כשנגיע לקרב ב', אומר אותו דבר. נשוב כולנו ליסוד של שיבותינו הקדושות וקוממות חיי ישראל בארץ ירושתו. בנועם השם, אלוקים, חיים ומלך עולם. באור, משמרת, אמונתו, תורתו ומצוותיו. אם כן, נחזור בתשובה אל היסוד. מה זה היסוד? אהבת ישראל. יסוד הכל. בנועם השם, אלוקים, חיים ומלך עולם. באור משמרת אמונתו, תורתו ומצוותיו. לזכור את כל החברות ההדדית של כל הרוצה. גם הוא בעיל. כל אחד רוצה, מי לא רוצה חברות הדדית? מי שגיד, אני בעשינה. ועם כל החילוקים, שבין הדרכים, ותרסיסים, עם כל הבירוריהם, וליגוניהם, ובאי גם עיני שיטות, דרישותיהם ותביעותיהם. איש לרעהו יאמר נא חזק. זה פסוק. זה נאמר שהגויים, האויבים, איש לרעהו יאמר חזק. טוב,
ביארנו את הפסוק ואמרנו בשבילנו. ומבין כולם יחד, תסתערי את הבזרות מהשני בורא. כולנו יחד נצליח, יתכונן, בית ישראל, תתיישר דרך התשובה, יתגדל שם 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 יתברא, תתרומם קרן התורה, תיבנה ארץ חיים, חיים טובים ומתוקנים. מתאים ליום. לא. מתאים לכל הימים. תמיד יש ויכוחים כאלה, רק אנחנו שוכחים, חושבים שזה חדש. טוב. הרב, מה היחס שלנו לתקשורת? איך זה שלא קם שום עיתונות או תקשורת שהיא אמיתית ואיזה... אתה שואל למה לא להקים עיתון טוב? תקים. אני מבנה, אנחנו מבנים אותך בשם השיעור. אני לא יודע. אבל יכול להיות שכבר שנים, שנים שום דבר. בעיה גדולה מאוד. אני לא יודע. פעם דיברתי, אחד מהאורחים הראשיים, יהודי רשמיים, שהבן שלמד פה של עיתון מעריב, אמרתי, למה בעיתון מעריב כל השנה הזה? אמר לי, אתה מכיר אותי, אני מוכן להדפיס במעריב רמב״ם. אבל אנשים לא יקראו, זה מה שמחפשים, מחפשים לחור. זה לא תירוץ כמובן. אבל, בדידי הבמותה, אמרתי כל שנה יש לי חידוש. מלחמת יום הכיפורים, אנשים היו שמור. והיהודים בחוץ לארץ, שלא היו פה, שמורים ברימות. אמרתי למזכ"ל בני עקיבא העולמי, המכון נקרא יוסקי שפיר רזן, תעשה לקט עיתונות ותשלח למדריכים בחוץ לארץ. מה זה לקט עיתונות? קונים מספריים, גוזרים, מדביקים, מצלמים, מדפיסים ושולחים. תלקט רק דברים טובים. והיו, וכל שבוע הייתי שם. דפים, דפים, כל שבוע. אחרי מלחמת יום הכיפורים זה נפסק. אמרתי לו, אז נפסק, תמשיך. זו הוצאה כספית גדולה מאוד. הבנתם? מכל הדברים הטובים של כל העיתונים אפשר לסוף כל כך הרבה שאין כסף. עיתון זה סיפור. עיתונאים ומערכות שלמות וזה. לקט עיתונות. כי בכל עיתון יש גם דברים טובים. אבל זה בלוע, בתל ברוב. זהו. אנחנו ממנים אותך. מסכן, נצטרך לקרוא כל יום כל יום. ולקנות מספריים. נכון, בסמינרים של בני עקיבא תמיד יש כזה דף. נוזרים קצת מהרמב״ם, קצת מהרמב״ם, ועולה, מדפיסים ולומדים. נכון. אז זה אותו דבר פה. לקט עיתונות. אפשר להתחלף. אתה מעריב, אתה ידיעות האחרונות, אתה יום. יום, איך זה נקרא? ישראל היום. ישראל היום, אתה שם... הארץ. מה? הארץ. הארץ, אתה... מקור ראשון. מקור ראשון, אתה... עיקר השבת. מה? עיקר השבת. שבת, זהו. כל אחד יקרא מספריים, יגזור, ידביק בדף אחד, ו... כל שבוע מוצאים את זה. היום יש אינטרנט, אז אפילו לא אינטרנט. אז אפשר באינטרנט. אפילו לא צריך מספריים.
כל העיתונים הם באינטרנט, הכי קרה ימים כאלה, נכון? כן. את חסכת מספריים, חסכת נייח דבק, חסכת לקט עיתונות. רק צריך מסירות נפש לקרוא את העיתון ולדעת איך עושים במחשב, מורידים חתיכה. אז כל אחד עיתון אחד, ולהתחיל בין הזמנים, יש זמן פנוי, לא בישיבה הזאת, בישיבות אחרות, ולעשות לקט עיתונית של כל הדברים הטובים, ולשלוח לכל תלמידי הישיבה. והם כבר ישלחו הלאה. איך זה ייקרא הלקט הזה? זה ייקרא הרבו חיוב ומתו שבילה. אני מקווקב משפטי, פה יש קווקוף כפול. כבר זה היה. כבר? כל אחד זוכר את זה איתנו. למה? תבדוק. מי שלא יעשה, שרפש ישיבה אחרת. יש עיתונים חרדים, יש שניים, לא? ש"ס, יש לנו עיתון? כן, המודיע. המודיע. המודיע זה לא ש"ס. יש דגל ירושלים. דגל. לא, זה מפלגה. דגל התורה. יש יתד נאמן. היתד נאמן. יתד נאמן, המודיע. משבע. אני ודאי, זה הרבה. עיתון בשבע. נכון. אבא, יש גם דברים רעים. אז אחי, אנחנו נציגו... אז בשביל זה אתה קונה מספריים. לא, יש דברים רעים שגם צריך לדעת... צריך לדעת לצאת השנה, אבל יש גם דברים רעים שצריך לפרסם. אז אתה בוחר את הדברים הטובים. זה הבעיה היא שכדי לעשות את זה, אתה צריך לעבור על הכל ולהתלכלך. והאחות. בבית החולים, והחולה הוא מלוכלך, והיא צריכה לקנח לו את הצואה. אז היא עושה את זה. מה נעשה? אז אתה עובר על הכל. הצואה, אתה משאיר בצד. יש דבר טוב, אתה מנקל. ככה מישהי שואל שלא הם משתיקים אותו, נכון? זה לא היה טוב. יותר קל. ממה שעשו במזכירות עולמית של בני הקהילה. חבל שלא שמרתי. אבל לחזק את הרוח לחוות יום הכיפורים. אז יהיה לקט, לקט עיתונאים חיוביים, שבויים, מכל העיתונים. לא יודע אם מותר על פי החוק, אסור על פי החוק. צריך לבדוק מה החוק, מה נדלת, מה מותר. בסדר, אין לי. יכול להיות גם מאמר שכולו הורד. אוי, אני צריך לתת שיעור אחר. ויש גם פסקה טובה. טוב, מישהו יש לו כושר ארגון?